ערב טוב לכם, חזרנו אליכם, שמי דוד ולמס, ואני שמח להציג לכם את מוצרי Forever Green. אני בחרתי להראות לכם ממש מההתחלה ועד הסוף איך נראה כל מוצר. זה המוצר שנקרא Solar Strip. כמו שאמרתי, המוצרים מגיעים ממעטפות. המעטפה מגיעה בדואר לכל אדם בכל העולם. בתוך המעטפה יש את הסמל הזה של הלוויתן הכחול. למה? בגלל שהמוצר עצמו מזין גם את הלוויתן הכחול. אוקיי? המרכיב כאן נקרא מרין פיטופלנקטון. זה למעשה עצה מאוד מיקרוסקופית. על פי נאסא זה הצמח הכי חשוב על פני כדור הארץ. ככה נראה עם השקיות בפנים. זאת מנה למעשה. כדי להעביר את זה יותר יפה ויותר קל, יש לנו כמו משולש פה למעלה. ואז זה מסביר מאיפה פותחים את השקית. כאן זה נפתח, כמו שאתם רואים, אני מותח את זה, וזה המוצר. ככה זה נראה, פשוט. לוקחים את העצה, את העלה הזה, שמים אותו על הלשון, מדביקים את זה לחך, ובזה נגמר העניין. הוא מתחיל להיספג במיידי, בתוך מחזור הדם, ומאוד גם נותן טעם רענן בפה. הייחודיות של המוצר המדהים הזה, שיש כאן ריכוזיות של 65 ויטמינים ומינרלים, 8 חומצות אמינו ואומגה 3 ו-6, ובעיקר בעיקר הפעולה החזקה ביותר של המוצר זה לשמור על התאים שלנו, על ההיקף, על הממברנה, על המעטפת של התא בצורה בריאה. ברגע שאתה בריא למעשה, כל הגוף מתפקד נכון, בגלל שלכל תא בגוף יש אורח חיים משלו, וברגע שהתאים מתחלפים בזמן לפי אורח החיים שלהם, זה למעשה הבריאות האופטימלית. ברגע שהגוף מקבל את האפשרות לא להיהרס והוא מקבל את השיקום הזה כל הזמן, זה הבריאות האופטימלית. אפשר לקחת מהמוצר הזה למעשה כמעט ללא הגבלה. זה הכל עניין של תקציב. ברמה רגילה החברה מספקת את זה 36 יחידות במעטפה, שזה מחולק על עיקרון של 2 בשבוע הראשון, בוקר וערב, וכל החודש, המשך החודש, 1 ביום. יש לנו עדויות מדהימות עם המוצר הזה, עם ילדים עם קשב וריכוז. יש עדויות מעולות עם נושא של המוגלובין, לחץ דם, נושא של בעיות מוחיות טראומטיות, נזקי גוף, ועוד המון המון דברים שאנשים מדווחים. יש לנו עדויות שאנשים לקחו את הסולר, את העלה הזה, מיסיסו אותו במים ועשו אותו קומפרס לפצעים ולחתכים וראו תוצאות מיידיות. יש מגוון רחב, כמובן שתוכלו לקבל חומר, לכל מי שמעוניין יוכל לקבל חומר כתוב על המוצר יותר ויותר ומה שהוא עושה. תודה רבה ולהשתמע במוצר הבא.